להורדת האפליקציה של עליבאבא, ניכנס לגוגל פליי למי שיש מכשיר אנדרואיד, או לאפ סטור למי שיש אייפון. נלחץ על שורת החיפוש ונקליד באנגלית את המילה עליבאבא. נלחץ על התקנה ונמתין מספר שניות. לאחר ההתקנה נלחץ על פתיחה ולאחר מכן מתחיל תהליך הרישום להתקנת האפליקציה. ניתן להתחבר דרך גוגל פייסבוק או להכניס את האימייל שלכם. אני באופן אישי לוחצת על גוגל ומתחברת. נלחץ על המשך וזהו, סיימנו עם ההתקנה ואנחנו בתוך האפליקציה של עליבאבא. עכשיו אני רוכשת פריט בקישור מוסתר. לצורך ההדגמה אני ארכוש נעלי אול סטאר. לכל תמונה מצורף מספר שמייצג את הגבן הרצוי. לדוגמה, אם אני מעוניינת לרכוש אול סטאר נמוכות בצבע כחול, אני אבחר בקישור את מספר 10 בדיוק כמו בתמונה. לאחר מכן אני אבחר את המידה הרצויה. אני בוחרת כמות ומאשרת. לאחר מכן אני עוברת לדף התשלום. ניתן לבחור את שיטת התשלום, כרטיס אשראי או פייפל. לאחר מכן אני ממלאת את פרטי המשלוח. מסיימת למלא את הפרטים ומאשרת.